זה דני. בכל בוקר דני קם והולך בשמחה לבית הספר. בזמן שדני צועד לכיוון בית הספר, יש מגוון של סכנות סביבו. דני רק רוצה להגיע לבית הספר בשלום. וזה יוסף. בכל בוקר, גם יוסף קם והולך בשמחה לבית הספר. לפעמים, יוסף מגיע לבית הספר ברגל. גם משמרות הזהב עוזרות ליוסף לעבור את הכביש בשלום. לפעמים, אמא של יוסף לוקחת אותו לבית הספר באוטו. ומורידה אותו בצורה בטוחה. יוסף וגם החברים שלו מגיעים לבית הספר בבטחה ובשלום. היזהרו בדרכים. היו יוסף.